על הכביש, גם אין תנועה ואני פה אחריך. סע, סע על הכביש, סע על הכביש. יפה מאוד, אתה כבר יותר מהר. קדימה, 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 קדימה. יפה מאוד, יפה מאוד. קדימה. להתרכז, להתרכז, קדימה, קדימה, 38, 38. יופי, יופי, קדימה, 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 קדימה. בוא להשיג מהירות, טק, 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 40, 41, קדימה. אל תסתכל בבטים, קדימה. יופי, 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 קדימה, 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 לחתוך את האוויר, לחתוך את האוויר. לחותך את האוויר, קדימה, יופי. יופי, קו ישר, קו ישר, קו ישר, לסובב, לסובב, יופי, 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 קדימה. לסובב, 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 37, 30 לכיוון לעלות, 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 עופר. לחזק, קדימה, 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 קדימה. אני רואה שיש לך בעיות בהילוכים, עזוב, פשוט סובב, קדימה, סע, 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 סע. קדימה, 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 מגיעה הנקודה הקריטית, מגיעה הנקודה הקריטית, קדימה, לשמור מהירות, לשמור מהירות, קדימה. לשמור על 30, לשמור על 30, קדימה, מעל 30, 31, יופי, יופי, יופי. קדימה, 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 יופי, 32. קדימה, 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 33, יופי, קדימה. לסובב פדלים, לסובב פדלים, להיות מרוכז בכאב. קדימה, קדימה, קדימה. לפנות הכאב למהירות, יופי, 34 קמ"ש. קדימה, קדימה, 35, יופי, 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 36. מעולה, מעולה, אתה מתרכז, 38, מעולה. יופי, יופי, קדימה, קדימה, קדימה. קדימה, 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 יופי, יופי, עזוב את הרכב. קדימה, קדימה, קדימה. יופי, יופי, 35, 35, אתה לא עומד. קדימה, קדימה, קדימה. יפה מאוד, יפה מאוד, אל תעמוד. יפה, עד 30, קדימה, 32. קדימה, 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 יפה מאוד, יפה, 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 יפה. קדימה, 31 קמ"ש, יפה. יאללה, תתחיל לעמוד, קדימה. 30. יופי, יופי, ברגוע, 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 קו ישר, קו ישר, יופי, 28-29, קדימה, קדימה, אל תסתכל, אני אגיד לך מהירות, 28, קדימה, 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 יופי, יופי, ללחוץ, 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 טיפה עוד קצת, טיפה עוד קצת, טיפה עוד קצת, יופי, יופי, קדימה, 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 למשוך, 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 שום דבר, לא קרה כלום, כלום זה קטע קצר. קדימה, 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 28, יפה, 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 יפה. קדימה, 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 קדימה. אוקיי, קדימה, לקחת מהר את הסיבוב, מהר. קדימה, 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 להיכנס לתנוחה פה, פה אתה משיג הכי הרבה מהירות, בגלל שיש לך יותר כוח כאן. קדימה, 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 לסובב, לסובב, להיות אווירודינמי, קדימה. קדימה, קדימה, לעלות ל-55, 56, קדימה, ללחוץ, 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 קדימה, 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 קדימה. קדימה, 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 לכיוון ה-50, 50, תיזהר בצומת, תיזהר בצומת. קדימה, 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 קדימה.
ללחוץ, ללחוץ, ללחוץ. קדימה אופיר, קדימה, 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 ללחוץ, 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 ללחוץ. קדימה, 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 קדימה. עוד 1,000 מטר, 1,000 מטר, 1,000 מטר, 1,000 מטר, קדימה. קדימה, ללחוץ, 1,000 מטר, קדימה, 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 קדימה. מעל 50, מעל 50, נשמור את זה מעל 50, קדימה, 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 נשמור מעל 52, יופי, יופי, קדימה, נו. חזק, חזק פה, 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 קדימה. יופי, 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 קדימה. קדימה, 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 ללחוץ, עוד 520 מטר. קדימה, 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 יופי, קדימה. עוד 420 מטר, 390, 380 מטר, קדימה, ללחוץ. ללחוץ, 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 ללחוץ. קדימה, עוד 200 מטר, עוד 200 מטר, קדימה. קדימה, לעבור את זה, לעבור את זה, לעבור את זה, לעבור את זה, לעבור את זה. יפה מאוד, תמשיך, תמשיך קילומטר להוריד דופק, 7:15. יפה מאוד, קח ימינה, קח ימינה, רק על השול עכשיו.